חבר הכנסת אלי כהן, השר אלי כהן, שלום לך, אדוני. שלום רב. טוב, מקום 15 בליכוד, צריך להגיד, כבר התרגלת למקום הזה? השבוע האיחוד אושר באופן רשמי, מחר תוגשו הרשימות. מבחינתנו לפחות זה חזרה באופן טבעי לבית, שבו אני גדלתי מאז שהייתי נער. אני מזכיר לך שגם משה כחלון, גם אני, גם יפעת שאשא ביטון, היינו בליכוד, גדלנו בליכוד, אני גדלתי על ערכי מנחם בגין, רגל אחת שהיא ימין אידיאולוגית, אבל רגל כלכלית וחברתית, שאותה אנחנו מתכוונים לחזק בהצטרפות לליכוד. אוקיי, אז חזרת במקום. פולקמן לא החזיק מעמד איתכם ב... וזה גם היה פחות במקום הטבעי. פולקמן פחות רגיש שזה הבית גם הטבעי, ולכן קיבל את ההחלטה. טלי פלוסקוב, לפי החלטת המזכירות, תחליף אותו. ואני חושב שטלי, שגם מגיע מערד, הייתה ראשת העיר ערד, אני חושב שתוכל להוסיף עוד נדבך חשוב לרשימה. ולא מזיק שהיא ממוצא רוסי. ממש, ממש לא. למה? זו תגובה לליברמן? תראי, בואי נדבר באמת על ליברמן, שאפשר להגיד ש-20 שנה של הבטחות ואפס מעשים. הבטיח שבוא ויטפל בציבור העולים, לא עשה. הבטיח שיטפל בעזה, בנושא הזה לא עשה. הבטיח בבחירות האחרונות שימליץ על נתניהו, לא עשה. כל שמצביעים לליברמן, זה כל שהולך לגנץ. את יודעת, אנחנו שומעים בימים האחרונים, ליברמן משקר ברוסית, ואומר אמת בעברית. בעברית למעשה הוא בא ואומר שהוא מתכוון להצביע לגנץ, ובהקלטות שלו ברוסית הוא אומר שהוא איש ימין והולך עם נתניהו. לא אמר שהוא הולך להמליץ על גנץ. אמר בצורה שהוא לא פוסל את גנץ. הוא לא פוסל את גנץ, הוא לא אמר אני אמליץ על גנץ. איך לפני חודשיים הוא רק אמר אני אמליץ על נתניהו? מה קרה במהלך החודשיים האלה שפתאום מנתניהו הוא שוקל לבוא ולהצביע לגנץ? אני יודע, מה קרה? כלומר, קראנו בנושא הזה את המסכה מעל פניו של ליברמן, וכל השיקול שהיה לו זה שיקול אישי בלבד. הוא מדבר בנושא הזה נגד החרדים, אז בואי נגלה לך נתון מסוים. הוא היה אדריכל הניצחון של משה לאון בירושלים כנגד המועמד החלוני. הוא גם היה חבר בעבר של אריה דרעי, ועכשיו הוא מדבר בגנותו, והיה שם נתק משמעותי. אז אולי הוא חזר בתשובה. למה אתה מאמין? לזה שאומר שהוא מתנגנת לממשלת אחדות, או שהוא בעד ממשלת אחדות? לזה שאומר לפני חודשיים ימליץ על נתניהו, ועכשיו הוא אומר לגנץ? לזה שהוא אומר שיבוא ויתפל בעניה, ואחרי 48 שעות בנושא הזה לא עושה? לזה שאומר בריאיון ברדיו בעברית שהוא לא פוסל את גנץ ומתכוון לתמוך בו, או שהוא אומר באותה הקלטה, יומיים לפני זה ברוסית, שהוא בנושא הזה מתכוון לבוא ולהמליץ על נתניהו? כלומר, אומר בנושא הזה אמת בעברית ומשקר ברוסית. אתה פוסל את הרעיון הזה של ליברמן, אבל אני תומך רק בממשלת אחדות כחול לבן, הליכוד ואנחנו וזהו, אתה פוסל את זה? קודם כל אני מזכיר לך את הדבר הבא, מי שפוסל את האחדות הייתה כחול לבן. הרי גם במהלך הבחירות האחרונות, אמרנו בבקשה על מנת שלא נגרר לבחירות מיותרות, שליברמן גרר אותנו לבחירות האלה. את ליברמן לא סוגיית החרדים מעניינת. אבל אם כחול לבן יסכימו, לצורך העניין אני שואלת אותך, יש ליכוד עכשיו. את ליברמן מעניין דבר אחד. בנושא הזה ליברמן והמאבק הפרסונלי שיש לו מול נתניהו. אבל אני רק מזכיר דבר אחד, מי שפסל בנושא הזה את נתניהו, היו כחול לבן, הם תמיד מדברים על דגל האחדות, ויחד, למה שלא תגידו אנחנו מוכנים לאחדות? למה שלא תגידו אנחנו מוכנים לאחדות? מי שיבוא ויצטרף ויאמץ את הקו של המחנה הלאומי, שיבוא וידבר על כלכלה חופשית, שיבוא וידבר בנושא הזה על רגישות חברתית, בבקשה. אגב, תגיד, אני חושב שאלה, אחרי כל הדברים האלה שאתה אומר על ליברמן, דברים קשים, אתם בכלל מסוגלים לשבת איתו בממשלה הבאה? כי יכול להיות שתצטרכו, אתה יודע. תשמע, אנחנו בסוף היום נמצאים במשחק שהוא מגרש פוליטי, אבל אנחנו צריכים לבוא ולהבטיח שהמחנה הלאומי בראשות נתניהו יוכל לבוא ולהמשיך ולהנהיג את המדינה. רק אתמול פרסם באמת נתניהו רשימה של 10 הישגים כלכליים חסרי תקדים. וראינו שעוד אספת אליהם. מצד שני, לצד ההישגים הכלכליים האלה יש גם גירעון מאוד מאוד עמוק, שגם שר האוצר שהוא מהסיעה שלך וגם אתה שר הכלכלה, היית מודעים לזה. אז הנה אני בא ואומר לך את זה, ואני מוכן שיהיה פאנל כלכלי עם כל מיטב הכלכלנים במדינת ישראל. מצבה הכלכלי של מדינת ישראל מעולם לא היה טוב יותר. את מדברת על הגירעון? אז הנה אני אבוא ואומר לך שהחוב תוצר של מדינת ישראל הוא מהטובים ביותר ב-OECD. אגב, הרבה יותר טוב מזה שישאיר לפיד. סתם מלחיצים אותנו? הכלכלנים לא מבינים כלום, אנחנו סתם מלחיצים אותנו? בוא אני אגיד לך, אתה יודע, יש פרמטר. אני עבדתי בסוכנות דירוג אשראי, S&P בעבר. הדירוג של מדינת ישראל הכי טוב מקום המדינה, AA-. אנחנו רואים את רמת התעסוקה במדינת ישראל הכי טובה, 3.6%. אבל הנתונים האלה ידועים ואנחנו מברכים עליהם כל פעם מחדש. אנחנו ספציפית מדברים על הגירעון, גירעון עמוק מאוד שהתכחשתם לו קצת. מה זה הגירעון? הגירעון למעשה בא ומבטא את החוב של מדינת ישראל. והנה אני אומר לך, החוב היום נמצא ברמות השפל שלו למעשה מקום המדינה. אחד הטובים ביותר מה-OECD. ואני אגיד לך גם עוד סוד שרק את ואני שומעים.
הרבה יותר טוב מזה שלפיד השאיר לצורך העניין. ואגב, את רואה את הצמיחה במהלך הרבעון הראשון של 5%, ואני אומר לך, כן, מי שרוצה לבוא ולמצוא עבודה במדינת ישראל, יכול לבוא ולמצוא. אנחנו רואים, את יודעת, היום... אחלה, רגע, אלי, אז לא תעלו... אז רגע, אתה יכול להבטיח פה שלא תעלו מיסים, לא תקצצו קיצוצים רוחביים במשרדים. חד וחלק, אני אומר לך, שאין שום כוונה בנושא הזה לעלות מיסים. אנחנו במהלך הקדנציה האחרונה באנו והורדנו מיסים. אגב, מי העלה מיסים? מי שהעלה מיסים זה לפיד. שניסה לסגור גירעון, שהשאיר לו בזמן או שטיינץ. הוא העלה מיסים מהסיבה היחידה שהוא אמר, והוא העיד על עצמו שהוא לא מבין בכלכלה, והוא אחרי לא מבין בכלכלה. והנה אני מזמין אותך לבדוק הקלטות של בנק ישראל, שגם ב-2015 אמר, תעלו מיסים, הורדנו. ב-2016 תעלו מיסים, הורדנו. ב-2017 תעלו מיסים, הורדנו. מי שמעלה מיסים, מקטין את עצמך, מגדיל את האבטלה. אבל לצד זאת ראינו תקציב רוחבי עצום מאוד במשרדי הרווחה, במשרדי הבריאות, ושאנחנו יודעים שהמערכות האלה גם ככה קורסות. אי אפשר לתאר את הכל בברות. אני יכול לומר לך שאני גאה, וזה בדיוק התוספת גם שלנו בליכוד, לבוא ולראות את החברה. תדעת לאן הלך הכסף? הכסף הלך 50% לחיילי החובה, הילדים שכולנו שנמצאים. הכסף הלך להורדת מחירי הצהרונים. הכסף הלך כן לנכים שהיינו צריכים לבוא ולתת להם בנושא הזה 4 מיליארד שקלים. הכסף הלך להורדת מחירי הצהרונים. את יודעת לאן הכסף לא הלך? הכסף לא הלך להבטחות של ליברמן. הוא אמר שהוא ידאג פנסיה לעולים. דאג? לא. הוא אמר שהוא ידאג למקבצי דיור. דאג? לא. הוא אמר שהוא יבוא... אתם תעשו את זה אגב אחרי הבחירות? אנחנו עד היום הייתה מפלגה שבאה ואמרה שהיא מטפלת בנושא של העולים מברית המועצות לשעבר, ולא עשה כלום. 20 שנות הבטחות. אז אני שואלת אחרי הבחירות, האם תעשו את זה למרות שיש גירעון? התשובה היא כן. ואני אגיד לכם דבר נוסף. גם אין יותר שום סיבה שהעלייה מברית המועצות לשעבר ומרוסיה יצביעו על מפלגה סקטוריאלית. הם משתלבים והשתלבו בחברה הישראלית בצורה מצוינת וטובה, ועובדה שגם בצמרת הליכוד נמצאים יולי אדלשטיין ונמצאים אלקין. טוב, אלי כהן קרא טוב את דף המסרים של הליכוד. לא קראתי, אני אומר לך, לא קראתי בנושא הזה את דף המסרים. כל מה שאמרתי זה עובדות. אגב, אני רוצה להזמין לך את הדבר הבא. תשאל את ליברמן ואת חבורתו, בארבע שנים האחרונות, איזה חוק הם העבירו. אגב, אתה זוכר איזה חוק העבירו? תן לי אחד. אתה יודע מה? תן לי הישג אחד. אחד שהם העבירו במהלך 4 שנים האחרונות. בוא תשאל אותי על הישגים. שאני רואה חייל, אני יודע להסתכל לו בפנים, אין לך ב-50%. שאני רואה מישהו עם ילד עד גיל 6, אני אומר לו, אין לך. אני יכול לבוא ולהצביע להישגים. לא תשמע הישג אחד שלהם בקדנציה האחרונה. אחד. חוק אחד משמעותי. זה לא קצת לא פייר, כי הם לא פה, ואני אשאל אותך שאלה אחרת. אגב, אני מזמין אותך. אולי בגלל המצב. תעלי אותם אחריי לרעיון, ותשאלי אותם, מה עשיתם? גורנישט. נעשה את זה. אבל אני רוצה לקשר בין שני הנושאים, גם הגירעון וגם הממשלה הבאה. יכול להיות שכדי לפתור, בכל זאת יש גירעון, אולי כדי להגיד, נעשה ממשלת אחדות, כדי שמפלגות קטנות לא יסחטו אותנו, והקונסטלציה הפוליטית לא תהיה יותר ככה. אולי זה הזמן לממשלת אחדות דווקא בגלל המצב הכלכלי. אני אומר לך שגם עכשיו, לפני חודשיים, יכלו גנץ, לפיד, אשכנזי ואילון. אבל לא שואלת עליהם, אני שואלת. הם יכלו לבוא ולהצטרף, תשאלי אותם מה. אתה מזמין אותם להצטרף לממשלה הבאה? הם פוסלים את נתניהו ברמה הפרסונלית. אבל הם פוסלים את נתניהו לא סתם, הם פוסלים את נתניהו, כי מול האיש הזה... על מה? אני אומר לך, אני למדתי שוקו דבר אחד, שמדינת ישראל היא מדינת חוק. לכל אחד יש לו בנושא הזה את חזקת החפות. ואגב, אני לא שמעתי אותם באים ומציעים שום אלטרנטיבה. שמעת אותם מדברים על אלטרנטיבה אחרת בתחום הכלכלי? ממש, ממש, בואי. טוב, עזוב, אבל בואו נתקדם הלאה. בואו לבוא ולשמוע מגנץ ואשכנזי, שהחברות היחידות שהם ניהלו פשטו רגל, אז הם יכולים לנהל את הכלכלה? נו, באמת. טוב, בואו נתקדם הלאה. אני רוצה לשאול אותך, השארתם אתמול בנייה בשטחים, בנייה מסיבית בשטחים. איך זה מתחבר עם היותכם המחנה הלאומי, ואולי אתם פשוט מתקפלים פה מול טראמפ? אתה צודק, השארנו בנייה מסיבית יהודית. לא. של 6,000 יחידות. אנחנו מדברים על בנייה אחרת. אתם בנייה מסיבית, זה טובת ההתשתות הפלסטינית. את יודעת, אני בתור רואה חשבון אחד שבצאת להתעסק עם מספרים. אז בואי נדבר על מספרים. השארנו בנייה מסיבית להתיישבות היהודית של 6,000 יחידות דיור, ובמקביל 700 יחידות דיור לטובת האוכלוסייה הפלסטינית. אני מאחל לנו שמדי שנה הפרופורציה תמשיך להיות 90-10, כאשר רק לפני כשבועיים היה בוואדי חומוס, ששם נהרסה בנייה לא חוקית. ולכן פרופורציה של 90-10 לטובת ההתיישבות היהודית היא נכונה והיא טובה, והיא בהחלט מבטאת את המחנה הלאומי, כאשר אנחנו מנגד אומרים שלא נאפשר בנושא הזה בנייה שהיא לא חוקית, וגם אנחנו קובעים איפה ייבנה, אבל כולנו יודעים שאם את הבנייה הזאת הייתה מאשרת ממשלת שמאל, מרכז שמאל, כולנו יודעים שהיית מדברים בכל אחר לחלוטין. בואי נבדוק כמה אושר בזמן ממשלות שמאל. אני מאחל מעטה והלאה, שהיחסים יהיו
90 מול 10, 6,000 מול 7,000, זה 88%, תגיד, שאלה, אומר אתמול ראש הממשלה הפלסטיני, אם אנחנו כבר בנושא הזה, אומר, אתם בדרך לאסון דמוגרפי, אם לא יהיו פה שתי מדינות, אכלתם אותה. תענה לי על זה. אז אני אומר לך, אנחנו בסוף היום גם יודעים שכל שטח שאנחנו נחזיר לפלסטינים, יהפוך להיות שטח איסלאמיסטי. בוא נראה מה קורה בעזה. בוא נראה את אותה נסיגה חד צדדית, שאגב ברק, שמי שמצביע לליברמן יקבל את ברק כשר ביטחון, מציע לעשות נסיגה ולחזור, אתה יודע, לאזור גבי 6. ומה אתה אומר, בסיפור? אני אגיד לך, בוא נראה, אנחנו לעזה, תסכים איתי שהחזרנו אותה עד המילימטר האחרון. אגב, הטיעון הזה מוכר ומקובל, אבל מה פתרון? אני אגיד לך, הדבר האחרון שאנחנו נרצה לבוא ולעשות, זה לסכן את תושבי כפר סבא, את תושבים שנמצאים על כל הציר. אבל מה כן? כי דמוגרפית, בסופו של דבר, אנחנו רוצים שמה שקורה שם, שחופרים מנהרות, שיורים טילים לכיוון... אז מה כן? אתה תומך בסטטוס קוו או בסיפוח? את יודעת, אני בסוף היום לומד שמדינת ישראל יש רק אחת וצריך לבוא ולנהוג באחריות. המעשה הלא אחראי הוא לתת להם שליטה ולקבל מנהרות ולקבל טילים. והמעשה אחראי. המעשה האחראי הוא למעשה השליטה שלנו מן הצד האחד. את יודעת, אני רוצה לומר לך שיש גם דברים שאי אפשר לבוא ולפרסם אותם. יש פעילות מאוד משמעותית שנעשית כיום בעזה. זה שהתגלתה מנהרה לפני מספר שבועות, לא התגלתה בנושא הזה במקרה. ולכן, אם, מה אומר ברק? בוא עכשיו נלך שוב לנסיגה חד צדדית. בוא נקבע את הגבול שלנו. אז השאלה אם אתה תומך בסיפוח. אני... אי אפשר להמשיך עוד הרבה שנים כך. תראי, אני תומך בסופו של דבר במהלך של אוטונומיה, למעשה שזאת היא התוכנית של בגין, שהם יוכלו לבוא ולבחור את ראשי הערים שלהם, שיוכלו לבוא ולבחור את הנשיא שלהם, אבל בין הים לבין הירדן תהיה עוד מדינה אחת. אתה צריך להבין, מה זה מדינה? מדינה שיהיה לה צבא? הצבא זה גמור. הצבא יופנה... זה כמובן דיון הרבה יותר משמעותי וארוך מזה. הצבא, אם יהיה לפלסטינים, לא יופנה עבור ירדן ולא עבור סוריה. הוא יופנה רק כנגד מדינת אוקיי, ישראל. אוקיי, זה עוד נושא ארוך, ועוד נברר מה עמדותיך בנושא הסיפוח. השר אלי כהן, תודה רבה. תודה לכם.